המצלמה שלי. הנה זה מצלם, קדימה. כן, מצלם? אני חושב. אתה רואה פה זה הכי טוב נראה לי, שאם אני עושה מפה, מהמצלמה הזאת היא קטנה אבל היא טובה. טוב, אז קדימה, גם וגם. אז זה בסדר? אני חושב. רגע, אבל אני רוצה להגיד שני משפטים ואז להפעיל את זה. קדימה, דברי. שלום לכולם. אני מדגימה עכשיו את הריקוד ירושלים, ריקוד שלי אורה תמיר. שרה זמרת אסתר פורשיאן, זמרת נפלאה עם קול מדהים, קול פעמונים, ואני ממש שמחה שיוצא לי לחבר ריקוד לשיר שלה, ירושלים. ולמען כל עם ישראל, למען החטופים, שיחזרו הביתה במהרה, למען הפצועים, שהחלמה מהירה, למען כל עם ישראל. שיהיה לנו חג עצמאות שמח ויום ירושלים שמח, ונתגבר על אויבינו. שלום בהר הצופים, עיר יפה הינה כאהובה, עיר קדושה ניכר בה מכאובה, עיר צבאות עמים וכובשים, נוף למחוזות וכסי ראשים. ירושלים, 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 בסוף כל ירושלים, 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 בסוף כל תבל. עיר זיכרון, ילדות כה רחוקה, עיר לשלום עדיין מחכה, להכות אל תפילה ותקווה, יום יבוא בו יבוא הסוף לאיבה. ירושלים בסוף כל תבל, סמל לדורות של עם ישראל. ירושלים לאהוב להתרגש, כל אבן בסיפור הווה ומתחדש. ירושלים, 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 בסוף כל תבל. ירושלים, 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 ירושלים.